פרשת השבוע, פרשת שופטים. בפרשתנו מדובר בנוגע לעניין הנבואה. הקדוש ברוך הוא אומר בפרשתנו, נביא אקים לכם מקרב אחיך כמוני. אחד מיהודי הגאולה, שעניין הנבואה יהיה דבר כללי לכל עם ישראל. כנאמר בנביא יואל, אשפוך רוחי על כל בשר, וניבו בניכם ובנותיכם. מעלת הנבואה שהנביא בשכלו ובמחשבתו מרגיש את דבר השם. וכפי שאדמור הזקן כותב בתניא בשער הייחוד והאמונה פרק ב', התגלות חבבת אותיות עליונות לנביאים ומתלבשות בשכלם והשגתם במראה הנבואה וגם במחשבתם ודיבורם, כמו שכתוב, רוח השם דיבר בי ומילתו על לשוני. כלומר, הנביא זוכה שבמוח הגשמי שלו מתגלה אור השם. כפי שלמדנו ברמב"ם מלכות יסודי התורה, כמה וכמה תנאים כדי שהנביא יוכל לשרות עליו שבמוחו ובפיו, הנביא הרי נקרא נביא על שם ניב שפתיים, ששפתיו הגשמיות מנבות דבר השם לאחר שדבר השם יתלבש במוחו. ועל זה צריכים תנאים רבים, אדם חכם, גיבור במידותיו, כפי שהרמב״ם מעריך בתנאים מיוחדים מאוד, אדם המתקדש והולך פורש את עצמו מענייני הבלי הזמן ומחשקי הזמן וכולי, והוא זוכה שהתגלות אור השם תהיה במוחו. הנקודה הזו של התגלות אור השם על ידי הנביא מובאת גם במדרש על הפסוק בתהילים, מי ייתן מציון ישועת ישראל בשוב השם שבות עמו יגל יעקב ישמח ישראל. הפסוק הזה חוזר על עצמו בספר תהילים פעמיים, פעם אחת מזמור י' ד' ופעם שנייה במזמור נון ג'. הפירוש הפשוט של הפסוק, הלוואי ויבוא הישועה מהקדוש ברוך הוא ששוכן בציון, בזמן שהקדוש ברוך הוא יחזיר את השבועים של עם ישראל מהגלות, ואז יגל יעקב עם ישראל יהיה בגילה ובשמחה. נאמר על זה במדרש, פעמיים נאמר אותו פסוק. מי אמר את שני הפסוקים? הרב אמר אחד והתלמיד אמר אחד. הרב אמר, כלומר הקדוש ברוך הוא, מי ייתן והיה לבבם זה להם. הקדוש ברוך הוא אומר שעם ישראל רצו לשמוע את משה רבינו לאחר מתן תורה, אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, מי ייתן והיה לבבם זה. הלוואי שאותו רצון טוב להרגיש את התגלות השם באמצעות משה יהיה תמיד. התלמיד אמר, כלומר משה רבינו, אמר, ומי ייתן כל עם השם נביאים. שניהם אמרו את המילים מי ייתן. הקדוש ברוך הוא מייחל שעם ישראל יהיו באותו מצב של מתן תורה ובאותו רצון להידבק לעולם, ומשה רבינו אומר מי ייתן כל עם השם נביאים לאחר הסיפור של אלדד ומידד. אומר המדרש, לא דברי הרב ולא דברי התלמיד מתקיימים בעולם הזה, אבל לעולם הבא שניהם מתקיימים. דברי הרב מניין שנאמר, ונתתי לכם לב חדש. דברי התלמיד מניין שנאמר, והיה אחרי כן אשפוך את רוחי על כל בשר. הלב של האדם הגשמי יהיה במצב שהוא יהיה להירא את השם כל הימים. כלומר, האדם עם הלב הגשמי שכרגע נמשך לענייני העולם, יהיה בהירת שמיים פנימית ואמיתית. ולכן הלב שלו יהיה כלי שבאמצעות הלב המוכן, לב חדש, אשפוך רוחי על כל בשר. כלומר, המעלה והמטה התחברו. לא כבעת מתן תורה שהיה וירד השם על הר סיני, היה התגלות תור השם. אבל הלב של עם ישראל לא היה כלי ולכן פרחה נשמתן. לעתיד לבוא שהמטה יזדחך, שיהיה ומלתם את תורלת לבבכם, ואז ומל השם הלוקח את לבבך, ונתתי לכם לב בשר, המעלה והמטה התחברו. באותו זמן התקיים אשפוך רוחי על כל בשר. וניבו בניכם ובנותיכם. כלומר, עניין הנבואה נאמר בפרשתנו,
שזה המעלה של, של נביא, שבמוחו הגשמי מתגלה דבר השם, רוח השם, בזמן הגאולה עניין זה יהיה אצל כל עם ישראל. נזכה לזה בקרוב ממש.